טוב, זה הסיכום החודשי של כל החודש שעבדתי. עבדתי 15 או 16 ימים, אנחנו תכף נראה. ממש מעביר לכם את כל התמונות שהיו מהיוטיוב שלי, של כל יום של סיכום יומי, ובסוף התמונות אני אראה לכם ממש מהחברת מימון שאני עובד בה, את הסיכום שהוא נתן. אני פתחתי ממש שתי תיקים בכוונה בשביל החודש הזה להראות אותם, וראיתם שעבדתי עם עוד כמה תיקים, אז זה כבר על הרואה חשבון שלי, לא לכם. אני אציג לכם פשוט אבל בוויזואליות איך חודש של סוחר נראה. אחרי חודש מאוד מאוד קשוח שהיה לי 7 ימים רצופים של הפסד, אין אם זה בגלל החודש הזה אוגוסט שהוא מאוד מאוד קשה למסחר כי הוולטיליות שלו נמוכה וזה חופשת קיץ, ואולי זה בגלל שצילמתי הכל בצורה פתוחה אז הייתי מאוד לחוץ, אבל ככה זה מסחר והכל מבחוץ משפיע על המנטליות, על היכולת, על הביצועים, על קבלת החלטות, אבל בסוף ניהול הסיכונים הוא המלך, וגם אחרי 7 ימים רצופים, ואפילו היה לי אחוז הצלחה נמוך מ-50, היה לנו רווח בסופו של דבר של $1,200, שזה בדיוק מספיק לחברת מימון שרציתי למשוך ממנה בחודש, והנה כמו שאפשר לראות, הכל רואים כמה טריידים, כמה הרווחתי, בדיוק כמה טריידים עשיתי בכל יום, כמו שהצגתי ב-100% בתמונות בסרטונים שעשינו, ופה רואים את האפשרות משיכה, לפחות בשתי תיקים, שתראו שאני עובדתי עם כמה תיקים, אבל ראיתם לאורך כל הסרטונים שאני עובד עם רפליקנטו ואני עובד עם הרבה יותר תיקים, ופה אני ממש מראה משיכה מתיק אחד בודד, כי היה להם את אותו תמונה, אבל זה תיק אחד, וזהו, שיהיה חודש טוב, ויכול להיות שאני אמשיך גם בחודש הבא לעשות את זה, אני עוד לא החלטתי, אולי אני אעשה סתם סרטונים.